שאלה מספר 4. קורה לי לעיתים שאני מתארחת במארחים והמאריכים מדברים לשון הרע. האם מחובתי להפסיק אותם? זה הרי מאוד לא נעים. תשובה, כן, את אמורה להפסיק אותם. אם מאוד קשה לך להפסיק אותם מדיבור לשון הרע, פעלי באחת הדרכים הבאות. א', אמרי משהו חיובי על האדם, עליו משוחחים, אלא אם כן את חוששת שדבר יגרום להם להגביר את דברי הביקורת עליו. ב', שני את הנושא. ג', עזבי את החדר. ד', אם אין באפשרותך לעזוב, ביטאי בהבט פנייך את אי שביעות רצונך. בכל מקום, תמיד אסור לה להאמין ללשון הרע. הרבה פרטים יש כאן. נכון, יש מצוות תוכחה. מי שעושה עבירה, צריך לעצור. אבל קשה לך להפסיק אותם בדיבור לשון הרע. קשה לך יכול להתפרש בשני אופנים. זה לא יעזור, דבר אל הקירות. או קשה לי נפשית כי ילעגו לי. אם זה לא יועיל לדבר על הקירות, בוודאי אין תועלת לדבר. הוכח לץ וישנאך. אבל אם הכוונה שיגידו לה, דוסית אחת וכו', כתוב בשולחן ערוך, בהתחלה בהתחלה, אל יפחד מפני המלעיגים. תעשה מה שאתה חייב, ואל תפחד אם לא אגים לך. אמנם, בספר חפץ חיים, הוא דן בזה, לשון הרע, וב, היי, ארוך. הרי מצאתי, הוא אומר, אם קשה לו מאוד מפני שילעגו עליו, בוודאי לא יעשה את זה. ילעגו עליו, המעיין היטב בפנים, יראה שלא כתבתי טעם זה לפתור, על פי האמת. כי מחמת שיודע בנפשו שלו יוכל להתגבר על יצרו בזה. מן הדין הוא חייב גם אם ילעגו לו. אבל הוא יודע שהוא לא יעיז. יש לו יצר רע, הוא מפחד שילעגו לו. אחר כך, הוא מעלה ספק. יחזיקו אותו לשוטה. שוטה? כבוד הבריות, איסור דרבנן, כבוד הבריות דוחה אותו אפילו בקום ועשה. ופה זה איסור דרבנן. למה איסור דרבנן? אני לא יודע. אם מה? זה אחר כך. פה הוא מדבר ל... להוכיח וילעגו. הוא אומר יסוד רבנן, אם הוא לא יאמין ולא יניחה ולא יסיים כלל, זה רק יסוד רבנן. וכתוב גם, מוטב שיעשה אדם עצמו שותה כל ימיו, אבל יהיה רשע שעה אחת לפני המקום.
כל זה במקרה שזה יועיל. אם זה לא יועיל, כבר דיברנו. זה יועיל, אבל יחשבו שהוא טיפש. תחשבו שהוא טיפש. מה נעשה? זאת העצה הראשונה. לא, זה, אם מאוד קשה לך להפסיק אותו מדיבור. קשה נפשית. על זה מדבר החפץ חיים וו דלת. לא, וו ה. עצה ראשונה, אמרי משהו חיובי על האדם, עליו משוחחים. אתם אומרים דברים רעים, או, זה לא עד כדי כך, הוא גם עשה זה וזה וזה וזה. אלא אם כן, זה יחמיר את המצב. כי אנשים יגידו, מה שדיברנו, דיברנו בזול. זה לאין ערוך יותר חמור מזה. כך וכך וכך וכך. אז אתה לא מועיל. בספר אמרות טהורות של הרב צבי יהושע מיכל שפירא, שמסונף לספר צבי לצדיק, שאלה הם קורותיו, שכתב תלמידו הרב חרלפ, אבל באמת זה הרב ציודה שכתב. מי ששומע ביזיון תלמיד חכם חייב להגיב. אם לא, הוא נענש. בא במציע רבי עזב, רבי שמעון, אחרי מותו, זבוב, באוזן, שמעתי זילות עד תלמיד חכם ולא הגבתי. אומר שם הצביל הצדיק, אבל אם אתה תגיד, למה אתם מזלזלים בתלמיד חכם? וזה יחמיר את המצב, יגידו, למה? עוד לא אמרתי כלום. ומתחיל יותר. אז שתוק. אתה מחמיר את המצב. הוא אומר, אם, אבל המציאות היא כידוע כזאת, שאוהבים לזלזל בכל אחד, קל וחומר, ותלמידי חכמים, אחד הראה לי מכשיר זלזול. המציאו מכשיר זלזול, לא יקר, איך זה נקרא? סמארטפון. ילד אחד מתוך שלושה עבר שם התעללות. אלימות קיברנטית, קוראים לזה. אז המציאו מכשיר להעליב אנשים, אפילו בעילום שם אפשר להעליב. ענווה, הוא מעליב בעילום שם. אז זה העצה השנייה. העצה השלישית, שני את הנושא. זה תמיד רעיון טוב. הזכרתם לי דבר נורא מצחיק שקרה לי אתמול. אמרו לו, אתם יודעים, אתמול, זה. הוא מסקרן, צריך לסקרן. כמו שהוא אומר, מה קרה? מה? נזכרתי משהו נורא, נושא. עצה טובה. עזבי את החדר. נכון? אסור להישאר. לא חייבים לצאת. אם אפשר, צריך לצאת בצורה הפגנתית. אם לא, אפשר לצאת בשקט. איפה יש פה ברז? לחמוק בחוכמה. עזבי את החדר. השאלה היא, האם מותר להיכנס לחדר כאשר היא יודעת מראש שידברו לשון הרע? איך היא יכולה לדעת מראש? כי יש להם סמארטפון. אז היא יודעת מראש. לכאורה, אסור להיכנס. אסור לאדם, כי הרי הוא ישמע, אסור לשמוע. והוא עלול גם להאמין. בכל זאת, הוא דן בזה, חשבתי שהוא דן בזה, שאסור לו בכלל להיכנס,
לא יודע. אסור לו להיכנס, אבל אם הוא חייב, אין ברירה. שימסור את הנפש, לא להקשיב. לא רק לא להאמין, למסור את הנפש לא להקשיב. אם רוצים לא להקשיב, אפשר לא להקשיב. הרבה אנשים לא מקשיבים. תשמע, מה אמרת? אתה לא הקשבת, לא חשבתי על דבר אחר. תחשוב על דבר אחר. המורה אומרת, חיימקה, אתה לא מקשיב לשיעור. כן, המורה, אני מקשיב. על מה דיברתי? היא דיברה על משה רבינו. על משה רבינו! ומה אמרת על משה רבינו? הר סיני. הר סינק. אתה לא מקשיב. אני מקשיב. זה יש אדם, הוא חולם. הוא לא מקשיב. מה הפלא בזה? שיחשוב, שהוא, שהיא תחשוב על דבר שמאוד מעניין אותה. אח שלה שלומד בארץ ירושלים. אז אם המחשבה תפוסה על ידי זה, זה מקשה עליה להיות תפוסה בדבר אחר. אבל בלי שיש גאונים יכולים לחשוב על כמה דברים בבת אחת. רבי שלמה קלוגר היה מכתיב 4 שוטים בבת אחת. יאו, יאו, יאו. יש שחקני שחמט מומחים. הוא משחק עם 10 אנשים בבת אחת, עם הגב אליהם. הוא זוכר בראש כל 10. מה זה מועיל? כלום. כן, מה הוא רצה לשאול? טוב, תראה, זה נכלל במה שאמרנו, שהוא משער שדברי תוכחתו לא יועילו. כי אין מי שיודע להוכיח, אין מי שיודע לקבל תוכחה, אין מי שיכול להוכיח. אבל מה שאמרו בגמרא, אין, זה לא כדי לפתור אותנו. הרי נפסק ברמב"ם שכן וכל הפוסקים שכן. אלא נזהיר אותך, תחשוב 10 פעמים לפני שאתה מוכיח. תלמד איך להוכיח. להוכיח בעדינות, בלי להעליב, וכן הלאה וכן הלאה. מה היה לפני שבועיים ברדיו? אני לא זוכר, אישה שאלה, למה צריך? צניעות, טוב, שאלה טובה. וממילא, גם אבותינו לא היו צנועים. ודוד המלך, אמרתי לה, את אומרת עוד מילה אחת על דוד המלך, אני סוגר את הטלפון. אבל, אני סוגר את הטלפון. מה זה פה? מה זה, חוצפה? כעסתי. לא נכון. כי למאזין הבא דיברתי ו... אהבה ואחווה, זה מה שהרמב״ם אומר, עושה את עצמו כועס. חייבים לעשות את עצמו כועס על דבר כזה. מה עוד עצות? עזבי את החדר, אמרנו. אם אין באפשרותך לעזוב, ביטאי באהבת פנייך, איתי שביעות רצונך. יש עצה, הוא הזכיר קודם. כתוב בגמרא, לשים את האצבעות באוזניים. כמו שכתוב, ויתד ילך על הזנך, יתד זה יתדות על הזנך וכו'. זה מסובך. אז בוודאי ילעגו לה ולא יודע מה יקרה. זה טוב כשמקשיבים רדיו. אדם רוצה להקשיב רדיו, כדי לדעת מה קורה במדינה. אז כל בוקר אני מקשיב רדיו בשעה 5 עד 5 ו-2 דקות במקלחת, ואני יודע מה קורה בכל המדינה. אבל אם יש באמצע לשון הרע, אוזניים, הם לא נעלבים, כי זה ברדיו. אז אין בעיה. אבל בשביל גם זה מיותר. אמר החפץ חיים לבנו הגאון רב לייב,
למה אתה קורא עיתון? כדי לדעת מה קורה. אני אסכם לך במשפט אחד כל העיתונים, מראשית הדורות עד סוף כל הדורות. בעולם הזה יש עדיין בעיות. זה סיכום כל העיתונים. מה אתה רוצה לדעת? איזו בעיה? באיזו מקום ובאיזו שעה? מה, מהי נפקא מינה? נכון, הוא צודק. אבל לפעמים, שתי דקות, כדי לדעת, יש מקילים. זה לא הולך. ודאי ילגו, אלא אם כן, יש אנשים, הם שקועים במחשבות. אז לא רואים שאותם אוזניים. לפעמים זה קורה במשפחה. יש לה מזל, הבחורה הזאת. לעתים שאני מתארחת. אבל יש אדם במשפחה שלו, זה לא לעתים. זה יום יום. כל השולחן לשון הרע. מה שנקרא בעלי לשון הרע. טוב, מה נעשה? יעשה בחוכמה. כמובן, יתאמץ לא להאמין. וגם כמו שאמרנו, יתאמץ לא להקשיב. זה נכון, זה מובא בשולחן ערוך אור החיים סימן תרח, אבל זה אם יש סיכוי שזה יעזור. אבל אם אין שום סיכוי, בשביל מה לדבר? אנשים לא מקבלים תוכחה, זה אחד משלושת הדברים. אתה אומר למישהו משהו, פגעת בי. לא, סליחה, סליחה, פגעת בי. אי אפשר לומר שום דבר לאף אחד. קוראים לזה פינוק רגשי. הוא לא מסוגל לשמוע ביקורת. זה לא, מי יעז לומר ביקורת לגאון מווילנה? אף אחד. אז הוא נתן כסף למגיד מדובנה, שיגיד לו ביקורת. הוא חייב, כסף, אחרי זה גזל. פעם הוא אמר לו, כל מה שאני יודע, הרב לא יודע. כל מה שאני יודע, הרב לא יודע. ומה שאני לא יודע, לא. וכל מה שהרב לא יודע, גם אני לא יודע. אבל יש דברים שגם הרב לא יודע, וגם אני לא יודע. תוכחה, כן. אבל לא מעדיפים שהאו שמה את הנראה, גם אם הוא פגע במאה אחוז, הוא פגע, והאו שבבית שלו לא עשה כלום, זה לשמור על הגב שלו, גם אם הוא פגע במאה אחוז, לא רוצים ש... כן, אבל אם הוא ייפגע מאה אחוז, אתה לא מקיים מצוות תוכחה, אלא למה אתה אומר את זה כדי להגן על עצמי? זה... להגן על אחרים שמקשיבים. להגן על ההוא שמדברים עליו. להגן על הוא שמדברים עליו. אבל אם זה לא יעזור, לא רק זה לא יעזור. הוא אומר שעוד יותר, עוד יותר ידברו נגדו. רק זה, כי ככה נהוג, אומר חפץ חיים. למה אני לא מוצא, לא יודע. אז אם זה לא יועיל, זה מזיק. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. כמו שכתוב, אל תוכח לעץ בנסערה. מול עץ. זה לא יעזור. שלום. מדוע כל מוני המצוות לא מנו את מצוות לשון הרע ותרי מצוות, חוץ מהרמב״ם, שכללה בלא תלך רכיל והרמב״ן. כלומר, כל מוני המצוות זה לא כולל את הרמב״ם ואת הרמב״ן. לשון הרע. הרמב״ם והרמב״ן זה שום דבר. כל פנים. מוני מצוות אחרים. כנראה, הם לא הודיעו לנו.
הם כללו את זה בדבר אחר. קרי בתורה יש מיליונים מצוות. הרמב״ם מגדיר לשון הרע. דבר שגורם, אם יתבטא לאנשים, להזיק לו בגופו. אסור להזיק. איסור דורייתא להזיק. בגופו או בממונו, אסור להזיק בממונו. או להצר לו, אסור לצער. או להפחידו, אסור להפחיד. לכן זה נכלל שם. חידה. איפה כתוב בתורה שאסור להזיק לממונו של חברו? כתוב אל תזיק לממון חברך. לא, אבל כתוב לשלם. אין בעיה. אני מזיק ומשלם. איפה כתוב שאסור להזיק? לומדים בבא קמא ולא יודעים איפה כתוב בתורה שאסור להזיק. תשובה, ואהבת לרעך כמוך. נכון? זה גם פסוק. איפה כתוב בתורה שאסור להזיק לו בגופו, לתת לו מכות? זה כתוב. 40 יקנו לו יוסיף. מכאן מי שמוסיף או מכה את חברו שלא בצדק, עובר על זה. איפה כתוב שאסור להצר לו? אסור לצער. ואהבת לך כמוך. או להפחיד. אותו דבר. או לדבר אחרי 11 בלילה בחדר. איפה זה כתוב? אותו דבר. לכן, אולי סברו שזה נכלל שם. וזה נכלל באלה הדברים. טוב, עד כאן.